זה לא נכון, אני אסביר לך משהו. אם את קוראת את הספר הזה, אז את גם עובדת בצורה אחרת. אני מכיוון שאני צריכה להתרכז במשהו אחר. לא, את לא צריכה. את תתרכזי בעבודה בצורה אחרת. בצורה אחרת? את תעבדי בצורה אחרת. כאילו, את עדיין תעשי את הפעולות, אבל בראש שלך, את תתבונני על הפעולות בצורה אחרת. זה לא קשור. נגיד, אם יש נגיד איזשהו תרגיל מתמטי, נגיד סתם דוגמה. שאני צריכה לפתור אותו, לא, אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים, תתרגשי. נגיד ערנית, נגיד אם אני צריכה לכתוב. הבנתי, אני לא מסכים איתך, תסתכלי. בואי נגיד שבן אדם עכשיו נתנו לו תרגיל במתמטיקה לפתור, לא משנה מה נתנו לו לעשות, הוא צריך ריכוז. אבל יכולים להיות 10 אנשים שונים שעושים את אותו דבר, וכל אחד חווה את זה אחרת. נכון? אם לדוגמה אחד אשתו יצבנה אותו באותה בבוקר, אז הוא יפתור את התרגיל, אבל הוא יחווה את זה בצורה אחת. ואם אשתו שמחה אותו, הוא יחווה את זה אחרת. ואם הוא יודע שאם הוא יפתור את התרגיל הזה, הוא יקבל כסף, אז הוא יחווה אחרת את אותו פתירת תרגיל. זאת אומרת, אף אחד לא באמת ב-100% מרוכז רק בתרגיל. אף אחד לא מגיע לדבקות אלאית עם התרגיל. אתה תמיד יש לך בראש עוד מחשבות. תמיד יש לך עוד מחשבות. נכון או לא? אתה עובד, אבל בתוכך יש לך מוזיקה ומחשבות והתלבטויות, אם פתאום יעקוץ אותך לטוש, אתה עדיין יודע שאתה קיים, זאת אומרת שתוך כדי אתה גם מרגיש את הרעב, אתה מרגיש את האחת, אתה מרגיש את הטמפרטורה, יש לך, אתה לא רק עובד, אתה תוך כדי זה, המוח עדיין יש לו ספייס שעושה כל מיני פעולות, אוקיי? אז באזור הראש שם, להיות מרוכז במה שכתוב פה. לדוגמה, מה זאת אומרת פרקטית? לדוגמה. יש פה את הנושא של להבין למה. לדוגמה, את מרוכזת בתרגיל, תרכזי. אבל שבתוכך יבער בך רצון להבין למה את עושה את זה, או למה ככה ולא אחרת. עכשיו, החוויה, אם את יכולה לעשות את אותו דבר, אבל לחוות את זה אחרת, את מה שאת עושה. תאכלי, תשתי מה שאת רוצה, אבל בתוכך תתבונני על זה בצורה מסוימת. וההתבוננות צריכה להיות 24 שעות.